הנה, צולח. קילומטר, חברים. כמה? 19. עשיתם. קילומטר עשיתם. עשיתם 19 קילומטר. מדלים. אהלן. 19 קילומטר עשית. אתה להיות למטה. לראות את כולם שלמים למטה. 19 קילומטר עברתם. צלם, עושים פה חיים, צלם. רגע, עוד אחת, צלם, עושים פה חיים, צלם. כן? העניינים? 19 קילומטר. עברו. עושים פה חיים, אה? כן.